היי לכולן, תודה רבה שחזרתן לצפות בעוד סרטון בערוץ שלי. אז היום כפי שאתן רואות בכותרת, סרטון סופר מגניב, סופר מיוחד וסופר כיפי ומרגש בשבילי, ואני מאמינה שגם בשבילכן. זה סרטון שאתן ביקשתם ממני לעשות, אני שאלתי אתכן באינסטגרם שלי אם אתן רוצות. אתן לא מבינות את כמות ההצפות שקיבלתי, אני לא ציפיתי לכל כך הרבה תשובות של כן, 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 תעשי סקירה, כן, תעשי, כן, תעשי סוואצ'ים, זה, זה, זה. אני חושבת שקיבלתי מעל 100 תגובות כאלה, כאילו במשך יום וחצי. הייתי בשוק, בחיים שלא קיבלתי כל כך הרבה תגובות לשאלה ששאלתי בסטורי באינסטגרם. אז אם אתן מבקשות, ברור שאני אעשה. אז הסרטון שלהם אנחנו נעשה ביחד את הקולקציית יום הולדת החדשה של קיילי שהזמנתי לפני שבועיים והגיע ממש אתמול אליי הביתה. אז בעצם יש כאן את המיני שפתונים ושפתון בגודל מלא, שכבר אנחנו נדבר על השמות של הגוונים ועל הכל. חשוב לי לציין כבר עכשיו שמעולם לא התנסיתי בשפתון של קיילי. אין לי מושג לגבי עמידות, אין לי רשונים על העניין הזה, ולכן גם בסרטון הזה אני לא אדבר על עמידות, רק אדבר על איך הם ירגישו לי על השפתיים ועל הגוונים. אז אני נטולת שפתון כבר מעכשיו, כי אני רוצה להתחיל לנסות אותם ולראות איך הם, אז בואו נצלול לתוך הסרטון. אז אני רוצה דווקא להתחיל מהליפ קיט שהזמנתי, תראו איזה היסטרי הוא, עם נצנצים, כוכבים, מושלם, בגוון 20, שזה נראה לי גוון הורס. איזה גוון מושלם, יש כאן שפתון ויש כאן עיפרון שפתיים, אז בואו ביחד נראה איך זה נראה על השפתיים. לא, אתן לא מבינות כמה אני מתרגשת, איזה גוון מושלם, אתן לא מבינות כמה אני מתרגשת לנסות את הדבר הזה. כאילו עד היום לא הבנתי את ההתלהבות סביב קיילי. כן, תמיד ניסיתי להשיג את המיני שפתונים שלה, כי אף פעם לא רציתי באמת להשיג את הליפ קיט הגדולים. והפעם הצלחתי, אומייגאד, פעם ראשונה שהצלחתי להזמין, להיות בין הראשונים שהזמינו את הקולקציה כשיצאה קולקציית יום הולדת, אז ממש התרגשתי. אז כן, זה נראה לי מגניב ומעניין אותי ממש לראות איך העמידות, כי אני באמת, באמת לא יודעת, אף פעם לא ניסיתי, ואני יודעת שהדעות מאוד מאוד חלוקות בעניין הזה. ואחרי שהנחתי את העיפרון אני אעבור על השפתון, איזה גוון מושלם. יו, יש איזה ריח של וניל, איזה ריח מושלם. יו. טוב, לא יצא לי המריחה הכי ישרה, יצאו לי ממש שפתיים של קיילי כאלה גדולות, אבל הגוון מושלם. אין לי, שתבינו שאין לי בכלל גוון כזה בקולקציה שלי, שזה די מוזר כי יש לי קולקציית שפתונים ענקית, זה אומר שהיא הצליחה לחדש לי מבחינת גוון, שזה כבר פלוס אדיר. הריח של הדבר הזה מושלם, מכורה, אני כאילו מאוד מאוד אוהבת ריחות מתוקים, אז לשים דבר כזה על השפתיים שלי בריח וניל, אני כאילו... זה כבר קנה אותי. הפורמולה, האמת, מאוד מאוד נעימה, נכון לעכשיו. כן קצת מייבשת, אבל בדרך כלל אומרים שככל שזה יותר מייבש זה יותר עמיד, אז יש מצב שזה בהחלט יחסית עמיד עליי. לא יודעת, נראה מעולה סך הכל. אני לא יודעת להגיד לכם כרגע מבחינת היום אם זה יורד ואם שמים עוד שכבה, אם זה נהיה פאצ'י, אני באמת באמת לא יודעת. זה סך הכל סקירה ראשונית שלי, מעולם לא ניסיתי, אבל כרגע אני חושבת שהגוון הזה ממש ממש יפה. סופר מחמיא, לדעתי הוא יחמיא לכל גוון אור, כאילו אני יחסית בהירה וזה נראה לי ככה. מה שאני כן יכולה כרגע להגיד על העמידות זה שיחסית קשה להוריד אותם, אני גם עם הגוון וגם עם הסיר איפור דופזי מעליו, ואני יכולה לראות שכאילו ממש קשה להיפטר מהגוון מהשפתיים, שזה כנראה אומר שהם יחסית עמידים, שזה כבר טוב לדעת. טוב, אז הגיע הזמן לעבור למיני שפתונים, יש כאן 6 שפתונים בגוונים One Wish, Baby Girl, Angel, August Bug, All Nighter וג'ורג'. אז כן, אלו הגוונים. יש באתר גם מיני שפתונים בגימור ולווט, אבל אני לקחתי בגימור מט, כי אני הרבה יותר אוהבת את המט, והם גם ידועים כי הרבה יותר עמידים מבחינת קיילי. אני ממש אוהבת מיני שפתונים, אני גם מאוד אוהבת המיני שפתונים של קולור פופ. אני מעדיפה לרכוש מיני מאשר גדולים, כי גם ככה אני לא מסיימת שפתונים, וזה תמיד כיף לקחת את זה בתיק, בכיס, לכל מקום כשאתן שמות שפתון, ולא להיסחב עם תיוב הגדולה. יאללה, בואו נראה איך השפתונים האלה נראים על השפתיים שלי. אז אני אתחיל מהגוון הבהיר לכהה, ויש לנו כאן את גוון One Wish, אני אתחיל איתו. האריזה סופר חמודה, קטנה ומהממת, בכלל כל האריזות של הקולקציות זאת בעיניי הכי יפות שהיו לקיילי עד היום בקולקציות, אבל זה כזה קטן וחמוד, אני פשוט אוהבת דברים מיניאטוריים וקטנים, מאוהבת בזה מושלם. אני מאוהבת ברח הוונילי הזה, וואו, איזה כיף שיש את זה לכל השפתונים.
אז ככה נראה עליי גוון One Wish, אני חושבת שהוא יפה, מחמיא, טבעי ומאוד מאוד יפה גם ליום יום וגם לערב, אם נגיד עושים משהו יחסית מוגזם בעיניים, אז יפה ללכת על גוון כזה. האמת, אהבתי, אני חושבת שזה ניוד מהמם שמחמיא לי, ומאוד קשה לי להתאים לעצמי ניודים ורדרדים שמחמיאים לי. אני עוברת לגוון Baby Girl, שנראה גוון קטמטם כזה, מאוד מאוד יפה ומיוחד. אז ככה הגוון הזה נראה על השפתיים שלי, אני אישית פחות אהבתי, אני חושבת שזה עושה לי דאק פייס, אני ממש מרגישה עכשיו כמו ברווז, פחות מתחברת, אני גם יודעת שבאופן כללי שפתונים כתומים קצת פחות מחמיאים לי לגוון אור שלי ולשפתיים שלי, והם עושים את השיניים שלי עוד יותר צהובות, אז אני פחות אוהבת את הגוון הזה עליי, וחבל, כי בטיובה הוא נראה ממש מיוחד ומהמם, אבל לא נורא, בואו נעבור לגוון הבא. אז הגוון הבא הוא אנג'ל, וזה אחד הגוונים שהכי רציתי לנסות מהליפקיץ האלה, כי הוא גוון ניודי ורדרד, אבל קצת יותר כהה. הרגשה שהולכת להיות טיפה דומה לגוון ה-20 שניסיתי מקודם, והוא נראה אבל מושלם, אז בואו נראה איך הוא נראה עליי. אז ככה נראה עליי גוון אנג'ל, והוא מהמם, כן, הוא לא דומה ל-20 כמו שחשבתי, הוא יותר בהיר ממנו. זה מושלם בעיניי כי הוא הרבה יותר יומיומי ופשוט יפהפה, מאוד מאוד מחמיא לגוון האור שלי. אני עוברת לעוד גוון שסופר סקרן אותי וזה אוגוסט בג, וזה נראה לי גוון סגול אולטרה מיוחד בטירוף ומהמם, אני מתה על גוונים סגולים מיוחדים על השפתיים, אז בואו נראה איך הוא נראה עליי. אז ככה גוון אוגוסט בג נראה עליי, טיפה יותר בהיר ממה שציפיתי, הייתי בטוחה שזה יותר סגול כזה, והוא יותר עדין, הוא יותר לבנדר על השפתיים שלי, הוא עדיין יפה, אבל הוא לא מה שציפיתי. הגוון הבא הוא All Nighter, וזה גוון אדום חזק, הוא נראה לי אפילו אדום קר, כן, אדום קר, בוהק, ואני מקווה שיהיה מושלם, שאני לא אתאכזב ממנו כמו הסגול. או וואו. אז ככה נראה לי גוון All Nighter, במציאות הוא טיפה יותר חזק ובוהק ממה שאתן רואות במצלמה. הוא לא אדום כמו שחשבתי, הוא לא אדום בוהק קר, הוא אדום ורדרד קר. יש לו קצת ורדרדות סמויה, הוא עדיין די בוהק במציאות הרבה יותר מהמצלמה. מה שכן שמתי לב שבשכבה הראשונה הוא לא נתן לי את מלוא הגוון, כמו שאר השפתונים עד עכשיו, שכבר בעצם בפאמפ אחד שמו לי חומר על כל השפתיים בגוון שלו. פה נאלצתי להשתמש בשתי שכבות, בשתי מריחות, כדי להגיע לגוון כמו שהוא נראה בטיובה. אז ככה הוא נראה עליי, הוא עדיין יפהפה, אבל הוא לא אדום קר כזה כמו שחשבתי. והגוון האחרון בקולקציה שאני הולכת לנסות זה גוון ג'ורג', שזה גוון בורדו, כאילו, הלוואי וזה יראה כמו שזה נראה פה על השפתיים שלי. גוון בורדו, אדום, סגול, שזיף כזה. היסטרי, הלוואי והוא יראה ככה על השפתיים שלי, בואו נראה. אינדיד, מושלם. טוב, כן, אז ככה גוון ג'ורג' נראה על השפתיים שלי, מושלם כבר במריחה הראשונה. אני חושבת שאם אני אוסיף עוד שכבה הוא יהיה הרבה יותר חזק, אבל הוא לגמרי כמו בגוון שהוא נמצא כאן, אז זה מהמם בעיניי. כן, זהו, אז סיימנו את הסוואצ'ים ובואו נדבר קצת על מה אני חושבת עד עכשיו. אז קודם כל לגבי המיניז, לגבי הקולקציה של קאי לכבוד היום הולדת, קודם כל אני חושבת שכל הגוונים היסטריים חוץ מהגוון הכתום שלצערי לא החמיא לי, הוא נראה מאוד יפה בטיובה אבל לא מתאים לי. שאר הגוונים לדעתי לפחות נראו עליי מאוד מאוד טוב, אז זה משמח אותי שאני יכולה באמת להשתמש בחמישה מתוך השישה, שזה כן 90% ממה שיש כאן. מבחינת פורמולה כרגע הם טיפונת מייבשים, אבל אני לא רואה בזה בעיה, לי באופן אישי אין בעיה עם השפתון מאוד מאוד עמיד שהוא טיפונת ייבש את השפתיים, כמובן שאני לא יודעת להגיד לכם כרגע לטווח הארוך כמה הם מחזיקים במהלך היום וכמה הם מייבשים בעוד שעה, שעתיים, שלוש, כי זה סרטון של סקירה ראשונית וכי מעולם לא ניסיתי את השפתונים של קיילי, אבל כן, זהו, הגוונים מיסטריים בעינייך שראיתן בעצמכן, וזהו, אם אהבת את הסרטון, אני כמובן אשמח שתפרגנו לו בלייקים, ואל תשכחו להירשם לערוץ בכפתור הסאבסקרייב האדום שנמצא ממש כאן למטה. המון תודה שצפיתן, ואנחנו נתראה בסרטון הבא. אוהבת המון. ביי!